שלום וברכה, היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק בהלכות נדרים ושבועות. נדרים ושבועות, כפי שמוזכר בתורה בכמה וכמה פרשות, כמה וכמה פסוקים, איש כי ידור נדר להשם או אישה והשבועה לאסור יצר הנפשו, ואומרת התורה, מוצא שפתיך תשמור. אדם יהודי שיוציא מהפה שלו נדר או שבועה, צריך להיזהר לקיים את הנדר או את השבועה. בכלל, כמו שמובא בגמרא מסכת נדרים, עדיף להימנע ולא אדם שלא יכניס את עצמו למצב של שבועות ונדרים. כפי שאנחנו רואים בכמה מסכתות בש"ס, מסכת שבת, מסכת גיטין, אדם שנודר נדר או שבועה, אפילו שבשגגה הוא שכח והוא לא קיים את הנדר או את השבועה שלו, הדבר הזה עלול לסכן אותו ואת בני משפחתו. לכן, כמו שהובא גם בפסוק במשלי, טוב שלא תידור מאשר תידור. ובמקרה שכבר אדם נדר, ייזהר מאוד מאוד לקיים את הנדר שלו. אם כי מובא בשולחן ערוך, ביורה דעה, סימן רש"ג, הלכות נדרים, שישנם מקרים שאנחנו מתירים לאדם לדור נדרים. במקרה שאדם, הוא מכיר את עצמו שהוא עובר עבירות, אדם שכמו שהובא בשולחן ערוך, ששותה הרבה יין ומשתכר, והוא יודע שהדבר היחיד שיעצור אותו, זה אם הוא יקבל על עצמו בנדר, בשבועה, שהוא יפסיק לשתות, זה מה שיעשה לו סייג וגדר, אז במקרה כזה, מקלים לאדם שידוק. כמו כן, אדם שנמצא בעת צרה, כמו שאצל יעקב אבינו, שהוא ברח מעשיו והלך לבית לבן, ואז הוא נדר לקדוש ברוך הוא, שהוא היה בעת צרה, אז מפה לומדים הפוסקים, שגם אדם שנמצא בעת צרה, והוא נודר לקדוש ברוך הוא, שאם הוא יציל אותו, שאם הוא ירפא אותו, אז הוא מקבל על עצמו קבלות טובות, שיעשה כך וכך, אז גם במקרה כזה אפשר להקל. אבל למעשה, ראוי ונכון לאדם להימנע, שלא יכניס את עצמו למצב של נדרים ושבועות, שחס ושלום אולי הוא אחר כך ישכח ולא יקיים אותם. כמו כן, אדם שנודר בית הכנסת, מתנדב, עליות, צריך להיזהר. איך שיוצאת השבת, תחילת השבוע ישר להגיע לגבי ולשלם את זה בזמן. למה? כיוון ששכחה מצויה, אדם עלול לשכוח, וחס ושלום, יש פה בעיה של נדר. צריכים לדעת שבהלכות נדרים, מתי חל הנדר? דווקא נדר שאדם מוציא אותו בשפתיו. ממש אמרת הנדר במפורש. אבל אם אדם רק חשב במחשבתו, אבל לא הוציא בפה, הנדר הזה לא חל. אם כי, ישנו מקרה מאוד מעניין, כמו שאומרת הגמרא במסכת נדרים, שאם אדם בחלום שלו בלילה, הוא חולם, מראים לו משמיים שהוא נודר נדר, אז פה ישנה דעה בגמרא שהוא צריך להתיר את הנדר הזה. אם סתם אדם שנודר נדר, הוא צריך להתיר אותו בשלושה אנשים. נדר שאדם חלם בחלום, כמעט שפה זה נדר שמראים לו משמיים, שמדירים אותו, מחרימים אותו, אז פה צריך לעשות התרה בעשרה אנשים. אפילו שהוא לא הוציא את הנדר הזה בשפתיו, רק ראה אותו בחלום. עוד אנחנו מוצאים בהלכות נדרים, שאם אדם נדר נדר, ותוך כדי דיבור זה שיעור של זמן, שאדם יכול לומר שלוש מילים, שלום עליך רבי, זאת אומרת, תוך שנייה שתיים, אם הוא חזר בו מהנדר, אז הנדר הזה הוא לא חל. אבל למעשה, אם אדם נדר נדר והוציא בשפתיו, והוא יודע מה שהוא אמר, פי וליבו שווים, והוא לא יתחרט תוך כדי דיבור, הוא מחויב לקיים את הנדר הזה. צריכים לדעת שישנו הבדל מהותי בין נדרים לשבועות. מה ההבדל? אז בגמרא מסכת נדרים זה מובא בלשון התלמוד גברא וחפצא, ואני אסביר. אדם שנודר נדר הוא בעיקרון אומר שאותו דבר, הוא מצביע על איזה חפץ מסוים, אותו דבר יהיה אסור עליו. זאת אומרת, לא האדם אוסר את הגוף שלו, אלא שאותו דבר יהיה אסור עליו, זה נדר. לעומת זאת, בלשון שבועה, האדם אומר, אני לא אעשה כך וכך. זאת אומרת, הוא נשבע שהוא לא יעשה כך וכך, הוא אוסר את הגוף שלו. ולכן יש כמה נפקמינות בין אם אדם נדר לבין לשון שבועה. לדוגמה, אדם שנשבע שהוא לא יקיים מצווה, שהוא לא יישב בסוכה, אז השבועה הזאת היא לא חלה. מדוע? כיוון שכל יהודי הוא מצווה מהר סיני, מושבע ועומד מהר סיני לקיים את המצוות, אז שבועה עכשיו שאתה נשבעת שאתה לא תקיים, היא לא יכולה לחול. לעומת זאת, בנדר, אם אדם נדר שהוא לא יקיים מצווה, כיוון שכמו שהסברנו, נדר זה לא על הגוף שלך, זה על אותה מצווה, אתה נודר על הסוכה, אז הנדר שלו חל והוא צריך לעשות התרת נדרים, שהוא יוכל לקיים את המצווה. גם בשבועה, כותבים הפוסקים, כל מה שאמרנו, שאם אדם נשבע שהוא לא יקיים מצווה, השבועה לא חלה, זה דווקא שהוא נשבע על מצווה שהיא מהתורה. אבל אם אדם נשבע על מצווה שחכמים תקנו לנו, כמו נרות חנוכה וכיוצא בזה, פה כמעט שהוא לא מושבע על זה מהר סיני, זה מצוות שבאו לאחר מכן שחכמים תקנו, אז גם השבועה חלה, הוא צריך לעשות עטרה. כמו כן, שבועה חלה אפילו על דבר שאין בו ממש. זאת אומרת, אם אדם נשבע שהוא לא ישן, אז גם כן השבועה חלה. כי יש פוסקים שאומרים שגם נדרים חלים מדרבנן גם על דבר שאין בו ממש. כפי שאמרנו, אדם מאוד מאוד צריך להיזהר אם הוא יגיע למצב של נדר ושבועה, ואם אדם נדר הוא נשבע ועכשיו הוא מתחרט, מה שצריך לעשות זה מה שנקרא התרת נדרים או התרת שבועות.
צריכים לדעת שישנם הרבה פוסקים שכותבים, שאפילו שיש לנו מושג של התרת נדרים, כמו שנסביר בהמשך, אז בנדרים, אמנם יש את המושג של התרת נדרים, אבל בשבועות כובדים הרבה פוסקים, שבועה זה דבר יותר חמור מנדש, שראוי לאדם שלא להגיע למצב אפילו של התרת נדרים. זה לא ברור שהתרת נדרים מועילה גם כן לגבי שבועה. אם כי במקרים שאם אדם לא יעשה את ההתרה הזאת, או עלול לעבור על השבועה, אז ברור שגם בשבועה עדיף שיעשה התרה. כמו כן כותבים הפוסקים, שאם אדם קיבל על עצמו לעשות איזו מצווה מסוימת בנדר בשבועה, אז פה ראוי שלא יעשה התרת נדרים, לבוא ולהתחרט על אותה מצווה. בכל אופן, לגבי דין התרת נדרים, ישנם כמה וכמה הלכות בסיסיות שאנחנו צריכים לדעת. אדם שנדר נדר, והוא עכשיו מתחרט, אז הוא צריך לבוא לפני שלושה אנשים, ואותם שלושה אנשים, לא כל אדם פשוט יכול לבוא לעשות התרת נדרים, צריך שיהיה שלושה אנשים שהם מבינים את ההלכות, הם יודעים ללמוד הלכות, ואז שאותו אדם מגיע לפניהם, דרך אגב, גם אם האנשים האלו קרובי משפחה שלו, הם גם יכולים לעשות לו התרת נדרים, ואפשר לעשות התרת נדרים גם בלילה, בתנאי שזה גברים גדולים ולא נשים ולא קטנים. לא עושים התרת נדרים לפני נשים ולפני קטנים, הם לא יכולים להתיר את הנדר, גם בשבת. שבת, כמו שאומרת המשנה במסכת שבת, לא עושים התרת נדרים בשבת. מדוע? כמעט שיש לנו, כמו שכתוב בפסוק, מצוח הפצחה ודבר דבר. לא כל דבר שמדברים ביום חול, מותר לעשות אותו בשבת. וגם יש פה עניין שאדם שעושה התרת נדרים, זה נראה כמו דין. בשבת לא דנים דין. אבל למעשה, אם זה נדר לצורך השבת, אדם נדר שהוא לא יאכל, ועכשיו אם הוא לא יתיר את הנדר בשבת, הוא לא יוכל לאכול בשבת, אז גם בשבת, במקרה כזה שזה לצורך השבת, מתירים נדרים גם בשבת. אז למעשה, אדם שהוא רוצה להתיר את הנדר, הוא בא לפני שלושה אנשים, עם כל ההלכות שהזכרנו קודם, ואז הוא מספר להם את הנדר שלו, והוא אומר להם שהוא מתחרט. או שהוא עכשיו ישנה איזו סיבה חיצונית שהוא לא יכול להמשיך עם הנדר שלו, ואז בעצם כשהם שומעים את הדבר הזה, הם יכולים להתיר לו את הנדר. למעשה כותבים הפוסקים, היום כל אדם שבא לפנינו ורוצה לעשות התרת נדרים, צריך שיהיה לו גם מה שנקרא פתח וגם חרטה. זאת אומרת, אנחנו באים ואומרים לו, למה אתה עכשיו רוצה להפסיק? הוא אומר שהוא מתחרט, ואנחנו גם עושים לו פתח, שהוא יסביר לנו שבשעה שהוא נדע, הוא חשב שהוא יוכל לעמוד בזה. ועכשיו קרה מה שקרה והוא לא יכול להמשיך עם הדבר הזה, ואז אחרי שיש פה גם מצב של חרטה וגם פתח, אנחנו יכולים להתיר לו. דרך אגב, זה עניין של מצווה, כמו מי ששם לב, אנחנו עושים התרת נדרים, כולם נוהגים בערב ראש השנה, בערב יום הכיפורים. לא רוצים להיכנס לראש השנה ויום הכיפורים עם האבון החמור הזה של נדרים, שנדרנו ולא קיימנו אותם, אז עושים התרת נדרים. אז עניינים של מצוות, אנחנו לא אומרים שאנחנו מתחרטים עליהם, אנחנו רק אומרים שאנחנו מתחרטים שקיבלנו את הדבר הזה ולא אמרנו לפני כן שאנחנו מקיימים לעשות את המצווה הזאת בלי נדר. אבל לא מתחרטים, אדם שמתחרט על מצווה שהוא עשה, הוא עלול להפסיד את כל השכר של המצווה. ואז שהמתירים שומעים איתנו שאנחנו עושים פתח וחרטה, ומבררים את הדבר היטב, אז הם אומרים שלושה פעמים, מותרים לך, מותרים לך, מותרים לך, אם כי מספיק אפילו פעם אחת, אבל המנהג לומר שלושה פעמים לחזק את הדבר, ואז הנדר הוא מתבטל. זה הכוח שהתורה נותנת לחכם, לשלושה אנשים, להפקיע את הנדר. כמו שיש לנו דין של התרת נדרים, יש לנו גם דין של הפרת נדרים. מה זאת אומרת? כתוב בתורה פרשת מתות, שאם אבא שומע את הבת שלו הקטנה עד גיל 12 וחצי בלבד, שאז היא עדיין נחשבת קטנה, נערה, והיא נמצאת ברשות אביה, אז האבא הוא מפר לה את הנדר. אם זה באותו יום, זאת אומרת, לדוגמה, הוא שמע אותה ביום שלישי בבוקר, עד יום שלישי, בשקיעת החמה, בשקיעת השמש, אבא, אם הוא יכול לומר לה שלושה פעמים, מופר לך, ואז הוא מבטל את הנדר. והוא עדין גם בעל. בעל ששמע את אשתו שנודרת נדר, אז באותו יום דווקא, אם הוא שמע את הנדר, הוא יכול לומר לה שלושה פעמים מופר לך וזה מפקיע. אבל אם עבר אותו יום, אז כבר האישה צריכה לבוא ולעשות התרת נדרים לפני החכם. דרך אגב, בהתרת נדרים, מי שרוצה להתיר את הנדר שלו, הוא בעצמו צריך להגיע. לא מועיל לעשות שליח שיבוא לפני שלושה אנשים. אבל באישה, כיוון שיש לנו כלל שאשתו של אדם כגופו דמה, אז באישה זה מקרה מיוחד שהבעל יכול להיות שליח של האישה. אבל בסתם מקרה, אדם שעושה התרת נדרים, הוא בעצמו צריך להגיע לפני אותם שלושה אנשים, ולומר, לספר לפניהם את כל העניין, והם אמרו לו, שלושה פעמים מותר לך. אז אם כן, יש לנו דין של התרת נדרים, ויש לנו דין של הפרת נדרים. דבר נוסף שאנחנו מוצאים בפוסקים, כמו שמובא בשולחן ערוך בסימן רש"י ד', שאם אדם קיבל על עצמו איזו הנהגה טובה, איזו חומרה, הוא יודע שזה מותר מעיקר הדין, אבל הוא מקבל על עצמו את זה, רוצה להחמיר. לדוגמה, קוטניות בפסח, אנחנו יודעים שבני אשכנז מאוד מחמירים בדבר הזה, לא לאכול אורז ושאר קוטניות. בני ספרד,
בפרט בארץ ישראל, הרבה עדות נוהגים להקל בזה. אבל אם היה אדם שהוא רצה להחמיר על עצמו, הוא יודע שלספרדים זה מותר, אבל הוא מחמיר, ועכשיו איזה שנה הוא רוצה להפסיק עם זה, אז במקרה כזה הוא לא יכול להפסיק ופתאום להתחיל לאכול בפסח, כיוון שזו הנהגה טובה, זו הנהגה של מצווה, חומרה, עידו, אז האדם הזה צריך עכשיו לעשות התרת נדרים. לבוא לפני החכם, לספר לו שיש לו את הסיבה שלו, קשה לו, והוא עכשיו רוצה לבוא ולהתיר את הנדר, בא לפני שלושה אנשים, וגם על הדבר הזה צריך לעשות התרת נדרים. אז לכן נתחיל ללמוד מפה שאדם שרוצה לקבל על עצמו הנהגה טובה, להתפלל קודם בנצח חמה, לקבל עצמו איזה חומרה, איזה עידו, אז במקרה כזה, שאומר לפני כן שהוא קבל את זה בלי נדר. כי אם הוא קבל את זה, את ההנהגה הזאת, ולא אמר לפני כן בלי נדר, אם הוא יוצא באיזה שלב להפסיק עם זה, הוא צריך לבוא ולעשות התרת נדרים. כמו כן, אדם שקיבל על עצמו נדר, זה היה נדר בטעות, אחר כך התברר לו שמשהו חשב, בכלל כל קבלת נדר הייתה פה בטעות, הנדר הזה לא חל. הלכה נוספת שאנחנו מוצאים בהלכות נדרים, שאם אדם קיבל על עצמו, לדוגמה, של איזה אירוע מסוים שיהיה עוד חודש, הוא קיבל על עצמו בנדר שהוא לא יגיע לשם, אנחנו לא יכולים עכשיו אם הוא יתחרט לבוא ולעשות לו התרת נדרים, אלא צריך לחכות עד שיגיע אותו היום, ואז שיגיע ויחול אותו היום, באותו היום דווקא נוכל לעשות לו התרת נדרים. אבל אי אפשר לבוא ולהקדים ולעשות לו התרת נדרים לפני שהגיע אותו היום, אותו הזמן, שהוא נדר שהוא לא ילך באותו היום. אלא צריכים לחכות לאותו היום. אז אם כן, אנחנו מוצאים פה בהלכות נדרים, רואים פה יסוד מאוד מאוד עמוק, כמה חשוב הדיבור של יהודי. אדם צריך לדעת שהוא מוציא מילים מהפה שלו, זה לא הוצאתי מילים ולא קרה שום דבר. קיבלת על עצמך דבר, בפרט בנדר, בשבועה, מילה של יהודי זה דבר מאוד מאוד חמור ולא פשוט. אתה צריך לעמוד בדיבורך, מוצא שפתיך, תשמור. ולכן נשכיל ונבין כמה שיותר להימנע ולחנך את נשותינו ואת הילדים שלנו, לא להוציא שבועות מהפה, לא להוציא נדרים מהפה, מאוד מאוד להיזהר בזה. דרך אגב, ילדים קטנים שהם נדרו או נשבעו, אז אם זה ילד בן שהוא בגיל 12, שנה לפני גיל בר מצווה, ובת בגיל 11, בת יראה בגיל 12 כבר בת מצווה, אז הנדרים שלהם חלים. אבל ילד בגיל 6, 7, 8 שנדר, כמעט שיש לו דין של קטן וכן בת קטנה, הנדרים שלהם לא חלים. אז מפה נלמד כמה שצריך וראוי ונכון להיזהר ולהימנע ככל היותר. לא לדור ולא לקבל שבועות ולשמור על פינו, לקיים את הדברים גם בלי קבלת נדרים ושבועות.